שלום כולם, כאן בועז פיילר ואני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-14 לאוקטובר 2015, יום רביעי. הירח היום בעקרב, אינטנסיבי, אבל הוא עושה זווית משושה לוונוס, מה שיכול להביא בוקר נהדר לשיחות עומק עם אנשים שקרובים לנו, עם אנשים בעבודה. זה בעיקר יכול לתת לנו הבנה עמוקה יותר ותובנות לגבי עצמנו, לגבי פרויקטים שאנחנו מעורבים בהם, לגבי מערכות יחסים שאנחנו מעורבים בהם. בצהריים נכנסת אנרגיה הרבה יותר חלומית, הרבה יותר לא מציאותית לתוך החיים, עם זווית משולשת לנפטון, וזה זמן נהדר להתנתק מהמולה רגע ולהיכנס פנימה לכוונון שהוא מאוד נדרש, כי אנחנו נצטרך את האנרגיה הזאת, כי דווקא אחרי הצהריים יש זווית משושה למרס, וזה יהיה זמן נהדר בשבילנו לקדם דברים ולסגור דברים לקראת סוף השבוע. כדאי שננצל את זה וכדאי שיהיה לנו את הפוקוס הזה. ובכלל, בימים האלה, עם הצמידות בין מרס לבין יופיטר בזווית משולשת לפלוטו, אלה ימים מאוד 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 עוצמתיים. ואנחנו יכולים להזיז בהם הרים, אנחנו יכולים להניע תהליכים אדירים שיתנו לנו פירות בהמשך הדרך, וחשוב, חשוב, חשוב שננצל את זה. אנחנו גם צריכים לזכור שבימים האלה אנחנו קצרים מהרגיל, אנחנו יכולים להיות אגוצנטרים מהרגיל, יש הרגשה שהפוקוס הוא עלינו, ואנחנו צריכים להיזהר לו לדרוך על אנשים בדרך להגשמת החלומות שלנו, וגם להיות מודעים שאנחנו יכולים לראות אנשים בסביבתנו שיהיו יותר מגילים ופחות מתחשבים מהרגיל, ואנחנו צריכים להיות מוכנים לזה. אז שיהיה לכם יום מוצלח, אנחנו נתראה מחר, כאן בועז פיילר.